צהריים טובים רבותיי, אנחנו לומדים הלכות נידה, סימן קצ"ו. סימן קצ"ו הינו סימן יסודי ביותר, והוא עוסק בעצם במעבר מן הטומאה לטהרה. אז תחילה, הסעיף א' עוסק בדין הפסק טהרה. קודם כל, אנחנו צריכים לדעת מה שהשולחן ערוך נוקט בפשיטות, שבעה ימים שהזבה סופרת מתחילים ממחרת יום שפסקה בו. דהיינו, אנחנו מזכירים שאנחנו נוהגים בכל נשותינו מצד מנהג בני ישראל להחזיק את כל נשותינו כזבות גדולות, וממילא לאחר שפסק הדם הן צריכות לראות שבעה נקיים. מבהיר השולחן ערוך, השבעה נקיים האלה הם מתחילים ממחרת היום שהיא פסקה מלראות. דהיינו, אנחנו לא אומרים מקצת היום ככולו. הכותים היו אומרים מקצת היום ככולו, אבל אנחנו לא אומרים את זה. למה אנחנו לא אומרים את זה? מה הראייה שלא אומרים מקצת היום ככולו? בזב, אנחנו רואים, בדיוק, זה זב שראה קרי, אנחנו לא אומרים שהיום שהוא ראה קרי, עדיין מקצת היום טהור, מקצת היום ככולו, אלא ראיית הקרי סותרת את הספירה, וממילא אנחנו לומדים מפה שלא אומרים מקצת היום ככולו לעניין זבה וכן לעניין זב וכן לעניין זבה. לכן אם היא פוסקת בטהרה ביום שלישי, מהו היום הראשון של שבעת ימי נקיים? יום הרביעי. טוב, עכשיו מתי בודקים את ההפסק? למה לא אומרים? מה? למה לא אומרים מקצת היום ככולו? זה מוכח מהדין של זב שרקי. מה הטעם? מה? מה הטעם? אומר למה אתה מחליק כאן את זה ישר. לא, אתה שואל מקצת היום ככולו, לא אומרים, מן התורה, לא אומרים בשום מקום מקצת היום ככולו. מה שמצאנו מקצת היום ככולו זה באבלות, וזה בגלל שזה דין די רבנן. לא מצאנו מקצת היום ככולו בדינים דאורייתא. טוב. האמת יש מקום אחד שמצאינו, אבל זה לא המצאה שלו. כן, יש... פה זה מוכרח שלה. זה רע, זה רע. מה? ראינו לגבי מחלוקת, לגבי שיטת רבי יוסי, לגבי ספירת לילה, כמו פסחים דף פ"א. אבל בואו נעזוב את זה בצד. לא אומרים פה מקצת היום ככולו, זה מוכרח מפה. באופן כללי, בדיני תורה, לא אומרים מקצת היום ככולו. כן? המקומות שמצאינו את זה, זה באבלות, וזה דין. זה דין דרבנן, כך כותב הרמב"ן בספר תורת האדם. בסדר? הוא כותב שמצאת כולו זה בדין דרבנן של הבן. אני חושב שכל מה שזה בגלל שכמו שהזב זה כמו העניין של הנידה, ולא רוצים שיש קשר. לא, זה כבר אמרנו, אבל הוא שואל מה ישנה דין זה מדין אחר. אני אמרתי, אין דין אחר. דין אחר שאתה מצאת מצאתם ככולו זה אבלות, שזה דין דרבנן. הרבה יש תוספות, גם מסכת ראש השנה, הוא אומר שם שבגלל שפה זה דווקא רבי נחמן השבעה נקיים, אז הוא לא יכול להיות שבעה נקיים, אם כאילו הייתה... זה עוד נימוק להגיד למה לא אומרים... כן. טוב, עכשיו, זמן הבדיקה של הפסק טהרה. מתי עושים את ההפסק טהרה? אז ראיתם את המשנה בנידה דף ס"ח, יש במשנה, כן, יש לנו לכאורה שלוש שיטות במשנה, ככה לפי, נלך לפי רש"י עכשיו. הסברו של רש"י, יש לנו שלוש שיטות במשנה. שיטת תנא קמא, מתי עושים הפסק טהרה? אז... אז זהו ככה, אם זה ביום השביעי, אז אפשר לעשות את זה בשחרית. נכון, אפשר לעשות את זה בשחרית, זה שיטת תנא קמא. שיטת רבי יהודה, תמיד עושים תמיד, בין השלושה. אחרי מנחה, כן? ושיטת חכמים, שיטת חכמים, ביום שני, אפילו ביום שני, כן? ככה הלשון של המשנה, אפילו ביום השני, אז אפשר לעשות בשחר. יפה. עכשיו, זה המשנה בדף ס"ח. הגמרא בדף ס"ח עמוד ב', היא מביאה שרבי, כן? אומר, כן, אני אמרתי שניים ושלישי במשנה, אבל האמת היא שחבל שלא שאלתי על הראשון, כי האמת היא שההיגיון אומר
שגם בראשון אם היא פוסקת בבוקר שזה בסדר, כי מהרגע שהיא פסקה בטהרה אז היא פסקה, נגמר הסיפור. אומרת הגמרא, בסדר, אבל מה הייתה והאמינה של רבי? כלומר, למה רבי לא שאל על היום הראשון ולכן במשנה הוא סתם אפילו ביום השני? אומרת הגמרא, כי רבי חשב, כן, אולי מעיין פתוח ואין אפשרות להציג. אולי זה מעיין פתוח, כלומר, אולי ביום הראשון, בגלל שבאותו יום היא התחילה לראות, אנחנו אומרים שלא הגיוני ולא סביר שהיא תראה רק כמה שעות, בדרך כלל הראייה היא ראייה קצת יותר ממושכת, ולכן אם היא פסקה באותו יום, שחרית, אני אחוש שבעצם היא תחזור ותראה. כן, רק נסביר קצת את הסברה, מה ההיגיון בזה? הרי יש חזקה. חזקה שהיא הפסיקה לראות. מהרגע שהיא פסקה בטהרה, יש חזקה שהיא איננה רואה. אז צריך לו... אבל מה זה בדיוק? אז צריך לומר שבעצם יש לנו פה מעין רוב כנגד החזקה. כלומר, יש לנו איזשהו הרגל שאומר שבגלל שמעיין פתוח, היא עלולה מאוד לראות, וזה בעצם סוג של רוב כנגד חזקה. ולכן דווקא לאחר שעברו כמה שעות ורק לפני המנחה, כאילו רק אחרי המנחה היא תבדוק, אז אנחנו נאמר שבעצם החזקה היא כבר חזקה רצינית. טוב, זה מבחינת המשנה והגמרא. טוב, להלכה, מה פסקו הראשונים? אז יש לנו בזה כמה וכמה שיטות. נתחיל משיטת הרשב"א. מה פסק הרשב"א? הרשב"א בעצם הוא אומר, אני פוסק כמו רבי, כן? כמו ההיגיון של רבי, אפילו ביום הראשון שחרית, מהרגע שהיא פסקה בטהרה, נגמר הסיפור, היא בחזקה שאיננה רוע. אמנם הרשב"א מביא, יש מחמירים. מה סוברים היש מחמירים הללו? הם סוברים שאם זה ביום הראשון, אז צריך לעשות מן המנחה ול מעל. יפה. זה שיטת הרשב"א. עכשיו, יש לנו שיטת יש מחמירים ברמב"ן. כן? שיטת היש מחמירים ברמב"ן. מה הם סוברים? שמיום שני ואילך, מיום שני ואילך, אפשר משחרית, כן? כמו שעתיים משנה. אבל ביום ראשון זה לא כתוב במשנה. רבי בסופו של דבר לא סתם את זה, זה רק הבאה מינה ומסקנה לא ברור. לכן לעניין יום הראשון מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים פה בעצם מצב שידע בין עיניה כל בין השמשות, כלומר לבדוק בצורה מוחלטת שהיא לא רואה כל בין השמשות של יום ראשון. ולכן מה הפתרון כדי כאילו איך מגיעים למצב כזה שבוודאות היא לא ראתה ביום ראשון? עושה מוך דחוק באותו מקום, כל בין השמשות. כל בין השמשות הכוונה... מלפני השקיעה עד אחרי צאת הכוכבים. זה הכוונה. כן? השקיעה נראית, צאת הכוכבים הנצפים. אולי נחשוש בזה לכל היום, למה דווקא בין השמשות שידע מעניין? לא, כי ברגע שהיא פוסקת בבין השמשות, זה אומר לי, כן? שבעצם... יום ראשון היא פסקה בטהרה. זה שהיא ראתה מיום ראשון בבוקר זה לא מעניין אותי. מהרגע שרגע אחד מיום ראשון ביום היא לא ראתה, והיא לא ראתה לאחר מכן, אז אני יודע בוודאות שיום ראשון היא פסקה בטהרה, וממילא אני יכול לספור ביום השני ואילך. זה שיטת היש מחמירים ברמב"ן. שיטת הראש, שיטת הראש, מה סובר הראש? אז הראש כתב שצריכים, כן, לפסוק בטהרה בבין השמשות, הכוונה לפני בין השמשות, כן? אז הוא כתב שצריך לפסוק בטהרה לפני בין השמשות, למה? אז באמת יש הסכמה, כן? יש תמים דעים בין הפוסקים, שכממי הוא לא פוסק? הוא לא פוסק כרבי יהודה. לא יכול להיות שהראש פוסק כמו דעת יחיד, ודאי שהוא פוסק כמו מי, כמו... אז כמו חכם, לכאורה, כמו חכם. אלא לכאורה, אז לפי זה למה הוא מצריך? בין השמשות, חכמים אמרו בצורה ברורה שאפשר משחרית.
אומר רבית יוסף שני תירוצים. הסבר ראשון אומר רבית יוסף, בעצם הראש סובב באמת כמו לא כמו הרשב"א, כמו כמו יש מחמירים שברשב"א, שבעצם מיום שני ואילך אפשר משחרים, אבל ביום ראשון אתה חייב לפסוק בטהרה לאחר המנחה. והוא אמר כהוראה כללית תמיד תפסוק לאחר המנחה, כדי שלא תבוא להתבלבל בין יום הראשון לבין שאר הימים. כלומר, באופן עקרוני הוא פוסק כמו מי? כמו יש מרבותינו שבא רשב"א, רק הוא רצה לעשות הוראה כללית. היות ויש פעמים שאתה צריך בעצם לאחר המנחה, אז תמיד אתה עובר לאחר המנחה, לא לסבך את האנשים. זה הסבר ראשון של בית יוסף. הסבר שני של בית יוסף, הוא פוסק את הנקמה, שדווקא בישבי אפשר בשחרית, אבל שאר הימים אפשר מן המנחה ול מעלה. כן. עכשיו, העירו על ההסבר הזה של בית יוסף, שהראש לא סובר שיש את הנקמה בעולם. כן, זו הערה חשובה. הראש בעצמו, כשהוא מסביר את המשנה, רואים שיש לו, יש רק שתי דעות. יש רבי יהודה וחכמים. אין את הנקמה, כך שצריך עיון על בית יוסף, איך הוא רצה בעצם להגיד שהראש פוסק כמו תנקמה, כאשר לראש אין תנקה. טוב, ויש לנו עוד הסבר, הסבר של הבח, כן? הסבר של הבח. הבח סובר שחכמים, מה שהם אמרו זה מצד עיקר הדין. ומצד עיקר הדין בעצם מיום ראשון עד יום שביעי תמיד אפשר לפסוק משחרים. אבל כולם מסכימים לכתחילה לדברי רבי יהודה שנכון לפסוק בטהרה לאחר המנחה. ואז בעצם מה שכתב הראש שפוסקת בטהרה לאחר המנחה, מה הכוונה? זה הדין לכתחילה. כן, כלומר זו הוראה, זו הוראה הנכונה שצריכים להורות בציבור. הראש דיבר דווקא הראש לא חילק. זה בדיוק הנקודה, הראש לא חילק. שיטה, עוד שיטה בעניין, נגיד ככה, עוד שיטה בעניין, ראינו בינתיים כמה שיטות, ראינו הרשב"א, יש מרבותינו שברשב"א, יש מרבותינו שברמב"ן, הראש, שיטה אחרונה עכשיו, התוספות, כן? התוספות בדף ס"ח, ונדעת דף ס"ח עמוד ב', מה שהחוות דעת פוסק, אבל התוספות, הוא כותב, יש לו הבנה מחודשת בסוגיה, והוא כותב שבעצם כל יום שהיא רואה בו, היא לא יכולה לפסוק בו בשחרית. כל יום שהיא רואה בו, לא יכולה לפסוק בו בשחרית. דהיינו, ראתה יום אחד, אותו יום לא יכולה לפסוק בשחרית, חייבת מן המנחה. ראתה יומיים, ביום השני היא לא יכולה לפסוק בשחרית. כל מה שאנחנו אומרים בעצם, שמיום שני, הכוונה מיום שני לראייתה. לא... לראייתה האחרונה. בדיוק, יום שני לראייתה האחרונה, כן? לא ביום שני כאשר היא ראתה ביום כאשר היא ראתה ביום השני. הוא אומר את זה לדעת רבי יוסף, כאילו לתרץ משהו, אבל זה מה שזה מה שהוא סובר? אני לא... בוא נגיד ככה. תסתכל על חזון איש, סימן צדיק ב', סעיף קטן מ"ד, וסימן צדיק ב', סעיף קטן מ"ב. חזון איש עוסק באריכות בביאור דברי התוספות, יש פה גם קושי בהבנה והרבה קשיים בתוספות. אני לא רוצה להיכנס עכשיו איך באמת להבין את התוספות, אבל אני מביא את התוספות בעיקר בגלל שהחוות דעת פסק ככה, כן? לכן אני מזכיר אותו. טוב, עכשיו, באמת השולחן ערוך, מה פסק השולחן ערוך? השולחן ערוך פסק לכתחילה, שצריכה לבדוק בבין לאחר המנחה, מיום השני והלאה. כן, בסעיף א' הוא עוסק רק מיום השני והלאה. הוא אומר שצריכה לפסוק לכתחילה לאחר בין השלשות. כמו כן הוא מוסיף... לפני בין השלשות, כן. כמו כן הוא מוסיף את דברי הרשב"א, שלעולם ילמד אדם בתוך ביתו לעשות מור דחוק. למה לעולם ילמד אדם בתוך ביתו לעשות מור דחוק? לכתחילה. מה? לכתחילה. כלומר, לא מסכימים בסופו של דבר שיש עיקר הדין ויש מה?
מה שנכון לעשות, נכון לעשות, זה לעשות מור דחוק ביום ה... זה חסידות אפילו, זה לא מעיקר הדין. זה לא מעיקר הדין. זה לא מעיקר הדין בכלל. ודאי מהיום השני ואילך, זה ודאי לא מעיקר הדין. כן? זה מידת חסידות, אבל נוהגים בה כאשר אפשר. אני כבר אומר עכשיו, אישה שיש לה פצעים, אישה שהמקום רגיש, אישה שעשתה את הבדיקה ואומרת צורב לי, אז מורים לה לכתחילה לא לעשות מור דחוק. הרי במצב כזה שאנחנו רואים שיש פה רגישות, ייתכן מאוד שהמור דחוק יפצע אותה, כן? ונמצאנו שאנחנו רצינו להחמיר, ובעצם עכשיו נצטרך להקל ולתלות בפצעים במקום שהם לא היינו צריכים לכך. זה לא שייך בכלל במוח מנהג של עדות ודברים כאלה, זה כל אדם צריך לענות בתוך שולחן ערוך. לא, אדם לא ילמד בתוך זה. הרי מה? יש דעות שאומרות שהמודור זה בעיקר הדין, זה לא חומרה. לא בשלב הזה. לא בשלב הזה. עוד שנייה, רגע. לפי החוות דעת, לפי החוות דעת, חוות דעת פסק כמו... כמו התוספות, כן? לפי החוות דעת הוא פסק כמו תוספות, ולשיטתו תמיד חייבים מ... בין השמשות. והוא אומר שגם צריכים... כמו, כן. אבל פשט שולחן ערוך, כן? ההלכה, ערוך הוא רק עניין חסידות, ומה גם שהשולחן ערוך הוא לא הזכיר את שיטת התוספות בכלל, וכן הרבה אחרונים העירו על שיטת התוספות שיש בה גם קושי, גם קושי בסוגיה וגם קושי, גם קושי סברתי, כן, גם קושי סברתי. שהרי לפי שיטת התוספות, אם אישה רואה, בעצם לפי שיטת התוספות ייתכן שאישה תפסוק לא, לא רק ממש מיני. כל יום שהיא פוסקת מלראות, היא לא יכולה לפסוק בבין ה... לא, בשחרית. בשחרית. מה? כן. מה היה בזה? אז רגע, שאני אסביר. לפי התוספות... אחרי הספירה בכתם, לא, התוספות ככה. יוצא לפי תוספות, שאם היא ראתה ביום שני בבוקר, אז היא לא יכולה לפסוק ביום שני בבוקר, רק יום שני בערב. אבל אם היא ראתה עד יום שלישי בבוקר, היא לא יכולה לפסוק ביום שלישי בבוקר. אני מצא שהיא ראתה יותר ימים, ואני מחמיר עליה יותר מאשר כשראתה פחות ימים. כלומר, אני יוצא לפי תוספות שלפעמים אני מקל בראייה יותר, יותר קצרה, אני מקל יותר מאשר בראייה ארוכה. אני מסתכל פר יום. זה הבעיה זה היום. כן, אני מסתכל פר יום. זה קושי סברתי שהעלו בתוספות. החזון איש מתייחס לנסות להסביר את הקושי הסברתי הזה. טוב. הכל פנים, שולחן ערוך, רמ"א, שער, תעש, כן, כולם, הם לא פוסקים כמו התוספות, פוסקים ש... לכתחילה בין השמשות, לכתחילה מור דחוק, אם אי אפשר, שחרית, זה גם, זה גם, זה גם טוב. עכשיו, השולחן ערוך פה, הרי מה? דן בדין אישה, שמה זה נקרא בין השמשות? נגיד, מילה מלכה ולמעלה, אבל מה קורה אם הציבור כבר התפלל ערבית? כן? הציבור היא רצתה להתפלל, אמרה יש לי מילה מנחה ולמעלה, ופתאום היא שומעת מבית כנסת ליד, ברוך הוא את השם מבורך. מה קורה? אז נחלקו הראשונים בדבר הזה. תרומת הדשן כתב שמהרגע שהציבור מתפלל, זהו, זה לילה, היא כבר לא יכולה לפסוק בטהרה. אבל המהר"ל כתב, זה לא הגיוני, אומר המהר"ל, הרי אפילו בתוספת שבת, כן, אפילו בתוספת שבת, זה רק לעניין שבת, כן? אבל זה ודאי לא קובע לו יום ולא לילה, הראיה. אי אפשר לספור ספירת העומר, כמו שאנחנו יודעים עכשיו, אי אפשר לספור ספירת העומר בתוספת שבת. אם יתפעלו מעריב מוקדם בערב שבת, לא מתפללים, לא אומרים ספירת העומר, למה? נכון שלעניין שבת,
התורה גזרה שאפשר להוסיף מן החול לקודש, אבל זה לא אומר שעכשיו זה לילה. עכשיו תסתכל בעיניים טוב טוב, זה יום, כן? כנה לגבי אכילת מצה, בן אדם לא יכול להתפעל ערבית מוקדם ולאכול להתחיל מצה באמצע יום י' ד', כן? לא, הוא צריך לחכות ליום ט'. אז הוא אומר, לעניין נידה, על מה אנחנו עוסקים? אנחנו עוסקים בימים. התורה מדברת על ימים. אז אנחנו הולכים לפי הלוח, לא לפי התפילות. עכשיו, הרמ"א כתב עם כל זאת שלכתחילה, למה שלא נקראו של דברי התרומת הנשן, ולכתחילה להשתדל לבדוק לפני ברכות. ואומנם, אם דיעבד, אז בסדר. עכשיו, הוא כתב עוד, שמנהג אנשים, שאם לא הצליחו לפסוק לפני ברכו, שפוסקים אחרי ברכו. עכשיו, המנהג אנשים הזה שהביא הרמ"א, נחלקו קצת האחרונים להבין מה הכוונה. הבח הבין שהכוונה היא כזאת. אישה שהתחילה לספור, היא עשתה הפסק טהרה לפני כמו שצריך, והיא התחילה לספור, ובאמצע שבעה נקיים, תקלה. במקרה כזה, אז תעשה אפילו אחרי ברכו. אבל להתחיל, מלכתחילה, את הפסק טהרה הראשון אחרי ברכו, על זה לא דיבר הרמ"א. ככה הבין הבח. זה בדיעבד שלו. אז מה זה קודם ברכו? פסקה קודם ברכו. מה? זה הכוונה בפעם הראשונה היא פסקה קודם ברכו, אחר כך התחילה לספור, באמצע הספירה הייתה לה דקה. זה פשט הלשון של הרמ"א, זה לא... כשהתקלקלה גם אחרי ברכו, לא? כן, אבל זה לא משנה כל כך. זאת אומרת, החידוש הגדול של הבא זה לומר שבעצם מקילים פה רק כשכבר היא פספסה בעצם כמה ימים. זה הדוחק שאנחנו מדברים עליו. זה הדיעבד שאנחנו מדברים עליו. השעה חלק על הבנה זו ברמ"א, בעיקר הוא חלק מצד הסברה, הוא אומר, לא מבין, הרי הוא אומר, אישה ניסתה לבדוק את עצמה לפני ברכו, ניסתה, לא הצליחה, רק אחרי ברכו הצליחה, וכי יש לך שעת הדחק יותר, זה אין לך דיעבד יותר גדול מזה, היא ניסתה, אבל היא ראתה אותה, מה לעשות? מתי היא הפסיקה לראות אותה? אחרי ברכו, וזה עדיין יום, אז זה בסדר. תורת השלמים מאיר, שזה נכון מה שאומר עכשיו, זה לא נכנס ברמ"א, הוא אומר, אבל האמת היא שאף על פי שזה לא נכנס ברמ"א, ככה הלכה, כי זה הגיוני וכי ככה צריך לפסוק. ככה כותב התורת השלמים. טוב, כמובן, טוב, השולחן ערוך בכלל התעלם מכל הדיון הזה, כן, וסתימתו כפירושו שאין בזה שום בעל. טוב, עוד כתב השח בשם אביו, שכל הדיון פה בראשונים זה כשהאישה לא התפללה, אבל אם היא התפללה ערבית, כן? ודאי, היא התפללה ערבית, אז היא ודאי לא יכולה להפסיק. כן. אבל הנודע ביהודה בפתש הוא כותב שגם בזה אפשר להקל, זה שהתפללה ערבית, אז זה אומר שהיא קיבלה תוספת יום הבא, אבל זה לא אומר שהיום הבא באמת הגיע. כן. עכשיו, אתה רצה לומר, על פי המהרש"ל, אתה כתב על פי המהרש"ל, שכל הדיון פה זה במי שלא יהיה כמו מרן, שביום החמישי לראייתה היא פוסקת בטהרה, אבל הנשים שלנו שפוסקות ביום השישי, אין שום בעיה, שום דיון. זה דברי התז על פי המהרש"ל. אני יודע, יהודה אומר, אני לא מבין מה אתה אומר, וזה גם לא מה שכתוב במהרש"ל. זהו, אני רק מזכיר לכם את זה שתדעו, כן? אבל אין בזה שום נפקא מינה לדין. שנייה, אם מישהי מקבלת שבת, הם מצוותים מאוד. כשהיא מקבלת שבת, ואז איך זה הפסיק טהרה. אז זהו. כי קבלת שבת זה הרבה לפני השיח. אז לפי השח, זה לא טוב לעשות את זה. לפי השח, בשם אבי. אמרנו, דב יהודה מקל בדבר, אבל לכתחילה, אם אישה יודעת מראש, ודאי שהכי נכון זה שתפסוק בטהרה, ואחר כך תתפעל ערבית. אין דעה. תפילת שבת, שזה 20 דקות לפני זה לא משנה. הדלקת מאוד זה כמו... ממנחה ואילך, פלג המנחה זה שעה ורבע לפני השקיעה. כן? אז היא יכולה, מפלג המנחה ואילך, לעשות את הבדיקה. לכתחילה, ודאי ש...
אין לנו עניין לעשות נגד אבי ושל השף דווקא, כן? לפעמים זה הלחץ של שבת וכו'. מה? לא משנה, לך תחילה, למה תיכנס לשום מחלוקת? אישה יודעת מראש, תעשה מפלגה מתחם, מה הבעיה? למה לעשות אחרת? תעשה, ואחר כך תעשה דקת נרות, ותעשה ערבית והכל. כדאי שעוד בין לעשות כמה שעות במיוחד שזה לא הצליח. למה אתה עושה אחרת? כעדיף לעשות כמה שעות יותר סמוך. מי אמר? הנה, מלחם בעירה זה בסדר. הוא עושה מוכדחות, כן, אבל סמוך לבין השמשות כבר הסבירו האחרונים שהכוונה מן המלחה קטנה ואילך, זה לשון המשנה. רבותיי, אני לא... זה המשנה, מן המלחה עוד בעל הכל. אבל כסף עצמו לא מהמלחה קטנה, סליחה, לא מהמלחה קטנה. בית יוסף הוא כותב כמה שיותר... בית יוסף הוא כותב כמה שיותר קרוב לבין השמשות, זה הכוונה. גם באמת מוכדחות כמו אתה עושה שעתיים. לא, זה לא, ודאי שלא. מקבלים שבת עליו 20 דקות לפני. זה גם חומרה גדולה. אבל לך התחילה, אני חושב שלך התחילה אין נכון להיכנס לשום... אין נכון להיכנס לשום מחלוקת בין... תראה, לפי השח, השח יגיד זה פסול. למה להיכנס לזה? לך התחילה, זה לא קשה. זה לא קשה. למה להיכנס למחלוקות? לך התחילה, רבותיי, באופן כללי. לך התחילה, לא נכון להיכנס למחלוקות. בדיעבד, מהרגע שזה מותר, זה מותר. היא עוד לא התפעל לערבית, אז מה הבעיה ש... כן, זה מה שאמרתי, היא לא התפעל לערבית, אז שתבדוק. אז אני קיבלה שבת, אני לא מבין מה... היא קיבלה שבת, אתה... זה מה שאמרתי, לכתחילה שתבדוק לפניכם. לא יכולה, קשה לה, שכחה, לחו... לא יודע, בסדר, זה מותר מצד עיקר רדית. אבל לכתחילה, כשמתכננים מראש, מתכננים נכון. אז עדיף זה בלי מוכדחות, הרב אומר? למה בלי מוכדחות? כי הוא יכול לשאול מה מוכדחות שם ומה ש... עצת הכוכבים, מוכדחות, לא, אנחנו בדיקה, ואחרי זה תמוך. כן, נעשה בדיקה, בעיקר לעשות את הבדיקה. הבדיקה, ברגע שעשה בדיקה לפני כן, יצאנו מכל הבעיות. תעשה מורדחו קולות. אחר כך שאתה עושה מורדחו. שלא תעשה. תעשה מורדחו. אני רק אומר, הבדיקה של ההפסק, הבדיקה של ההפסק לך תחידה. לא, בסדר, שואל עכשיו על המורדחו, כי אחרי קבלת שבת. כן, אז אחרי, זה אין לך ברירה. כן, זה אין לך ברירה, שתעשה, אין בעיה. זהו לגבי הדבר הזה. עכשיו, עוד משהו קטן, מה הדין של הפסק טהרה, עוד משהו גדול, לבין השמשות, כן? אז הטור באמת, לשון הטור והראש, שההפסק טהרה הוא בבין השמשות. אומר רבי יוסף, לא יכול להיות, בבין השמשות זה כבר ספק יום, ספק לילה, ולכן הכוונה היא סמוך לבין השמשות. אז הדברים ברורים, אבל בספר טהרת הבית, הוא דן לומר, שכפי שהשולחן ערוך כתב שמשות לפני בין השמשות, ברור שזה נכון, שזה ודאי הדין לכתחילה. אבל מה יהיה הדין באמת עם אישה, כן, מצד נשאל, לא הצליחה להתאר לפני כן, או שכחה, כן, והגיעה, עברה שקיעה בדקה, שתי דקות. מה הדין? אז הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, מביא חמש ספקות נפרדים להקל בדבר הזה. עכשיו, ספק ראשון, אני אעבור על הספקות, אני לא אעיר, יש כמה וכמה הערות להעיר פה על כל הספקות, לא ניכנס עכשיו לכל הדברים, אבל נגיד רק את הספקות שלו. ספק ראשון, אומר דבר ראשון, ספק, גם אם היא לא בדקה עצמה מבעוד יום, אולי היא פסקה כבר מבעוד יום. ספק. אז ידעתי שתשאלו, לכן אני... אולי פסקה מבעוד יום? כן. סביר שפסקה מבעוד יום, אם היא באמת מסכימה. אני מתלבט. נסביר רק את המשפט שלו, אחר כך אולי נרחיב. דבר ראשון, ספק אולי פסקה מבעוד יום. אני אסביר מה הכוונה. הכוונה היא כזאת, הרב עובדיה פה נוקט כדעת הרוב ככל האחרונים כולם, מן התורה, אני לא צריך בדיקה כדי... להפסיק. אני לא צריך בדיקה כדי להפסיק, נגיד הפוך. כדי לצאת מהפסקת... מן התורה, הבדיקה איננה נצרכת, אלא כדי לברר שהאישה פסקה בטהר. מחלוקת הרב, נכון. מן התורה, הבדיקה אינה נצרכת אלא כדי לברר שהעסקה פסקה בטהר. דהיינו, כל עוד שלא עשיתי בדיקה, לא ביררתי.
אבל מה ייתכן בעצם? מה זה פסיקת טהרה? הכוונה זה שאלה מציאותית. מציאותית היא הפסיקה לראות דם. אז יכול להיות שבאמת היא הפסיקה לראות דם. רק מה? אני לא יודע. אז במה עוזרת לי הבדיקה? לדעת את זה. כל עוד שלא עשיתי בדיקה, מה אני בעצם? במצב של ספק. כן? אז דעת הסדרי טהרה לא ככה, נזכיר את זה בעזרת השם בהמשך, אבל זה דעת רוב ככל האחרונים. ולכן, יש לנו ספק ראשון, במקרה שהיא לא בדקה, אלא לאחר בין השמשות, אולי בעצם היא כבר פסקה מי? בודיום. מבודיום. ספק שני, סתם בין השמשות זה... ספק יום, ספק לילה. ספק יום, ספק לילה. רואה יוסף הוא כותב שם הראש נראה לי שאף על פי שהרגיש שיש פוסקו דמיין, אולי מחזקת תומה שתבדוק, הייתי נעשה תאורה, זה מחזקת תומה, אבל זה משנה, מה זה? רגע, שנייה, מדור הייתה, מתרבן על מצד מה? לא משנה, מחזקת תומה. מחזקת תומה, אבל לא מחזקת תרועה. היא בחזקת תומה, נכון, זאת אומרת, מבחינתנו היא טמאה, אבל מספק, או בוודאי. מה זה חזקה? חזקה זה ודאי. לא. חזקה זה אומר שגם כשיש לי ספק, אני פושט את הספק על פי החזקה, להתייחס לספק כאל ודאי. אבל זה לא אומר שאין ספק במציאות. בסדר? לא, אבל לא, שנייה. לא, זה לא פלפולים מדי. זה לא רק הגדרה. כשיש לי, למשל, רוב. רוב זה גם ספק, רק שזה ספק שהוא מופשט. אבל זה לא אומר שהמציאות אין ספק. נפקא מינה. ספק ספקה. כאשר אחד הספקות הוא רוב. מה עדיף? יש הרבה פוסקים שבספק ספקה, כאחד אחד מהספקות הוא רוב, הם פוסקים בזה כדין ספק ספקה. למה? כי עדיין זה ספק. אם יש לי רק את הספק הזה, אני מתייחס לרוב, והוא פושט לי את ההנהגה ההלכתית בספק. אבל הרוב הוא לא משנה את המציאות. לכן, כשאני שואל פה בצירוף ספקות, זה ספק. אם אין לי רק את הספק הזה, אז מה הדין? אז באמת, אני מחמיר. יתמה, כן? אבל כשאני שואל אם יש פה ספק, זה ספק. סוכים על חזקות. מה? סוכים על חזקות. זה בכלל לא אותו חזקה, סוכים על החזקות. כן, זה לא טוב על החזקה בכלל. מדברים פה על החזקה של המשך. אמרנו, כשלמדנו, מי שלא מצליחה להתאר, אז תעצור רגע אחד ש... רגע, שנייה, נדבר על זה. אבל זה קשור לזה. נדבר בהמשך. דבר שלישי. עוד ספק, יש מחלוקת. סתם בין השמשות. אני שואל לגבי הספק הזה. עכשיו, ספק ש... מתייחס לדברים. ספק שלישי, מחלוקת רבי יוסי ורבי יהודה. מחלוקת רבי יוסי ורבי יהודה, מתי מתחיל בין השמשות? לפי רבי יהודה, מתחיל בין השמשות מהשקיעה. אבל לפי שיטת רבי יוסי, בין השמשות הוא בסוף. הוא סמוך יותר לצאת הכוכבים. וכותב המשנה ברורה, ביאור הלכה, סליחה, בהלכות שבת, שעיקר הדין כרבי יוסי. ורק לעניין שבת, אנחנו מחמירים לפסוק כמו רבי יהודה. נמצא שבדקות הקרובות לאחר השקיעה, לפי רבי יוסי, שזה עיקר הדין לפי הביאור הלכה, זה בכלל לא בין השמשות, זה עדיין יום. אז לכל הפחות, יש לך פה עוד ספק. רגע, אבל אין לך, לפי רבי יוסי, יש לך בכלל בין השמשות, כן, בין השמשות, לפי רבי יוסי, זה פיין, אז מה זה פיין? עכשיו, לפי רבי יוסי, זה לפי רבי יוסי, עכשיו יום. לא נכון, אולי זה לילה, אולי עבר כערב. לא, מה מפורש שבברכות, שהבין השמשות של רבי יוסי הוא בסוף בין השמשות של רבי יהודה. טוב, שיטה רביעית, השיטת רבנו תם בבין השמשות, שבכלל, ובשקיעה, שזה בכלל כל הסיפור הוא יותר מאוחר. טוב, על הספק הזה נשברו הרבה קולמוסים, ושהרבה אמרו, זה בכלל לא ספק, כן? זה אירוע הרבה על הדבר הזה. למה? כי זה מה שקרה עכשיו? לא, כי אומרים שרבנו תם זה לא נכון. זה לא ספק, זה לא כי ספק, אתה מדבר איתי על ספק מציאותי, אבל דבר ש... נדחה. כן, שנדחה, אז זה לא ספק. וספק חמישי, ספק חמישי, ספק זיווה, ספק נידה.
יפה, כלומר, נכון שאנחנו מחמירים להתייחס לנשותינו כאל זוות גדולות, אבל זה מצד הספק, כי מצד האמת יכול להיות שבעצם היא נידה, היא נידה והיא לא זרה. אם היא נידה, הרי כשהיא תתבוס זה ודאי עברו שבעה ימים, וגם לפי נידה, גם אם היא רואה בשבעה ימים, מהרגע שפוסקת בטהרה בסוף יום השביעי, טובלת להם. אז זה עוד ספק, גם מהספק הזה יש עוררים גדולים. אסור לעשות את זה. אני שמעתי ככה בשם הרב יעקב יוסף, שהוא אמר שאסור לעשות את זה. על הספק הזה יש עוררים גדולים, כן? ביניהם, פרשנו בזה אמר לי כן? שדן בספק הזה. אבל, אני מעיר לכם, יש פה ספקות שיש להם בוויכוחים, אבל יש לכאורה שלושה ספקות שאין עליהם ויכוח. ספק פסקל ביום, ספק בין השמשות, ספק רבי יוסי רבי יהודה. כך שלכאורה, גם אם אנחנו דוחים עוד את שני הספקות האחרים, עדיין יש לנו פה כמה ספקות שראוי לצרף אותן. עכשיו. הרמב"ם נראה לי כותב באיזה מקום שכל הזמנים שניתנו זה לא זמנים שהם מדויקים על השנייה, זה רק שהם דקות לפה ולפה. טוב, זה ברור. בסדר, אז נגיד שתיים שלוש דקות ו... כן. בסדר, הנה חינם. זה עוד כאילו... לא, זה בלי ספקות בלי כלום. בסדר, זה עוד חזה להצטרות. אומרים את זה גם על הנית. עכשיו, כן. מה רציתי לומר לכם בדבר הזה? שלוש ספקות שהם... מה, אנחנו עושים? כן, יפה. עכשיו, כן, מה שרציתי להעיר ככה. הרב עובדיה דן בעוד שאלה פה עקרונית, הוא אומר, אבל ידוע שיטת התז, שלא אומרים ספק ספקא נגד חזקת איסור. יפה. נכון, ראינו את זה, אתם זוכרים, באיסור והיתר. כן, ראינו בכבוש, כל מיני מקומות, כן? באיסור והיתר. אומר הרב עובדיה, וזה ודאי נכון לדינה, שמה שאנחנו לא אומרים ספק ספקא כנגד חזקת איסור, זה כאשר החזקת איסור היא פושטת את הספקות. כלומר, כאשר החזקת איסור היא אומרת לי מה אמור להיות בספק. אבל כאשר החזקת איסור איננה פושטת את הספקות, אז לא. נסביר פה מה הכוונה. נגיד, הספק שראתה, ספק לא ראתה. החזקת איסור פושט. כלומר, מה אומרת החזקת איסור? שהיא המשיכה לראות. כן? לכן, כנגד הספק הזה, החזקה מתנגדת. אבל הספקות, רבי יוסי, רבי יהודה, או בין השמשות יום ולילה, החזקת איסור פושטת אותם? היא בכלל לא קשורה. לכן, אומר הרב עובדיה, גם לשיטת הדס שאומרים שלא אומרים ספקא נגד חזקת איסור, היינו כאשר החזקה פושטת את הספק. אבל כאשר החזקה אינה פושטת את הספק, שפירא אמרינן, ספק ספקא. ולכן הרב עובדיה מקל באישה שבדקה 2-3 דקות אחרי השקיעה, כן? להקל. הדבר הזה קורה, זה קורה לפעמים, באמת, בעיקר אצל קלות טריות שמסתבכות בבדיקות, הן רוצות לעשות ממש סמוך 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 לשקיעה, ובסוף הן מביאות לך את העד והן בדקו אותו אחרי השקיעה. אז אם יש צורך קצת, אפשר להקל בדבר הזה. יכולית למה 2-3 דקות, כאילו אפשר גם 10 דקות. אני אומר, אתה, כאילו, כמה דקות, הכוונה כמה דקות. מה הוא? ככל שזה יותר סמוך להשקיע יותר קל, בוא נגיד ככה. עד 10 דקות זה ה... בסדר? אני אומר 2-3 דקות, כי בדרך כלל זה השאלה. כן. זהו. עכשיו, לגבי מה הפסק טהרה מן התורה, נתנו את זה באריכות כשלמדנו את הנושא של בלימודי הסוגיות, כן? מן התורה, האם צריכים הפסק טהרה? הזכרנו, אני מזכיר לכם רק בקצרה, שיטה חשובה, שיטת הראש, והסוגיה בלידת דף סט, שאומרים במפורש שהפסק טהרה זה מדי רבנן, כן? ו... מה? זה לא הראש. הראש תמה. הוא שואל על שיטת רע. כן? הראש תמה, הוא שואל על שיטת רע. זה אולי דיון ברמב"ם, מה שאתה אומר. כן? עכשיו...
כן, אז יש מחלוקת, כן? לכאורה יש אולי מחלוקת בראשונית לגבי הפסקתרה, אם זה דאורייתא או מדרבנן. ראינו בעצם, יש לנו ככה שיטות שרצו לומר שזה דאורייתא, יש מי שרצו לומר ברמב"ן שזה דאורייתא, בראש לכאורה זה דרבנן, אבל זה כבר דנו בזה. מה שנזכיר כאן, מה שאני רוצה להזכיר כאן, זה אחת הנפקא מינות החשובות בכל הדיונים האלה. האם הפסק טהרה צריך להיות וחובה להיות על ידי עד בדיקה, או שמא יש דרכים אחרות להפסיק בטהר? הנודע ביהודה, הנודע ביהודה, הוא כתב שמצד עיקר דין תורה, אישה יכולה לעסוק בטהרה על ידי התבוננות וריכוז, בכך שהיא איננה מרגשת בפתיחת המקום. כלומר, האישה מתרכזת, היא מרגישה, זהו, לא יוצא דם, המקור סגור, זה בסדר. למה? שאני מדור הייתה כדי להיות מה, היא צריכה להיות בהרגשה. אם אין הרגשה, אין טומאה מדור הייתה, אם כן, היא פסקה מלראות טומאה דור הייתה. וכן פסקו הבני מילואים והחתם סופר. מה נפקא מינה בזה? נפקא מינה מאוד יסודית. עוד שנייה רגע, אתה יודע מה? אתה מכם גם להזכיר אותי. זה בדיעבד הרב? החוות דעת. מה נפקא מינה זה בדיעבד? מה? עוד מעט נזכיר מה נפקא מינה בזה מכם. החוות דעת חולק על הדבר הזה, והוא סובר שמן התורה ההפסק טהרה חייב להיות על ידי בדיקת עת. חייב. שזה חכמים הגדירו בדאורייתא? מה? חכמים נתנו את הגדר בדאורייתא? או שזה מהתורה על ידי בדיקת עת? הוא סובר שמן התורה זה צריך בדיקת עת. מה המקור שלו? המקור שלו, עוד מעט נזכיר את זה בעזרת השם בהמשך בסוגיה, אבל הוא לומד שכל השבעה ימים נקיים, וכמובן ההפסק טהרה, הם חייבים להיות ספורים ובדוקים לפנינו מן התורה. כלומר, התורה היא צריכה בזה ידיעה ודאית. עכשיו, הוא לומד מזה עוד חידוש גדול, והוא לומר שבשבעה נקיים לא צריכים הרגשה. כלומר, דם מטמא בשבעה נקיים, גם אם הוא לא בא בהרגשה. זה החוות דעת. תעשה את החשבון, אתה תראה שזה מוכרח לפי שכתוב. הוא סובר ככה, הוא סובר שהתורה דרשה, זה רק הכתוב, שצריך בדיקת עד לפנינו, והפסק טהרה או בשבעה נקיים. תגיד, אבל היא לא הרגישה, למה צריך בדיקת עד? מפה תלמד, שבשבעה נקיים דם מטמא גם אם הוא לא בא בהרגשה. זה שיטת החוות דעת. בסדר? זאת אומרת שנדון בזה עוד מעט כשנגיע לנושא של הבדיקות. עכשיו, בעצם, החוות דעת, הוא סובר שיש גזירת הכתוב של בדיקה. אבל הוא סובר הפסק טהרה זה מדאורייתא. כן, וגזירת הכתוב של בדיקה. לא רק שהפסק טהרה מדאורייתא. זה אומר שכל עוד שלא היה הפסק טהרה לפי שיטתו, זה לא בעצם שאני מסופק. אלא יטמאה כל עוד שהיא לא פסקה בטהרה. ולפי שאר השיטות, בעצם אני לא יודע. וההפסק טהרה הוא דרך בירור, ויש לי דרכים אחרות לברר. מהם הדרכים אחרות לברר? תתרכז, והנה היא ביררה שהיא לא רואה דם. נגמר הסיפור. אני לא צריך דווקא לדעת. היא מבררת שהיא לא רואה. טוב. העד, איך הייתי עושה שזה יהיה מועד לפנינו? אדם, הבדיקה. בשביל מי אתה שואל? בשביל החוות דעת. לא. זה, התורה אמרה בעד וזה... כן, כן. לא שזה כדי שזה יהיה לפנינו. לא, לא, התורה צריך עד. צריך עד. נגיד ואמרנו מן הרבנן לא צריך בדיקה בעד. אבל מי אמר שעל ידי ריכוז אפשר להגיד שאין דם? מה השאלה שלך? אנחנו ראינו שיש הרגשה ביציאת הדם. זה מובן, נפתח מקור, יש הרגשה של פתיחת ממקור.
כן. אבל מאז שנפתח המקור, לא ראינו שיש הרגשה כל הזמן היומיים של שאדם יוצא. אתה דן בשאלה מאוד מעניינת, החרגן סופר בתשובה דן בשאלה הזאת. באמינה שלו הוא נוקט כמוך. דהיינו שההרגשה המתאמה זה הרגשה בתחילת הראייה, אבל בהמשך לא צד. ולכן בהתחלה הוא רצה לחלוק על הנדע ביהודה. אבל במסקנתו הוא מקבל את דברי הנדע ביהודה, והיינו שהוא הבין במסקנתו שההרגשה היא בכל רגע ורגע של יציאת אדם. דרך אגב, זה תומך בהבנה ש... כן, שזיבה דבר לך או דברים כן. אבל אם פטירת פי המקור, לא כל שנייה נפתח המקום, אני נפתח, יוצא דם, ומשיכה יוצא דם, דרך מה? אז זה מה שהוא שאל עכשיו, ואתה רואה שהפוסקים לא נקטו ככה. זה הנה. עכשיו, מה נפקא מינה בכל הדיון הזה? נגיד לכם נפקא מינה גדולה בכל הדיון הזה, זה נפקא מינה שכבר ראינו אותה בסימן קופי זין, אבל אנחנו נזכיר אותה עוד פעם, כי זה באמת הנושא פה. הנושא של אישה שיש לה מכה. אישה שיש לה מכה, שמדממת כל הזמן. איך היא פוסקת בטהרה? אז החוות דעת אומר, אחותינו, אנחנו מצטערים עלייך, אבל אין לנו פתרון בשבילך. כל עוד שאת לא פוסקת בטהרה בעד, נגמר, אין. אין מה לעשות. זה שיטת החוות דעת. החתם סופר אומר, לא, אפשר להקל ש... תתרכז. עכשיו, אמנם, ודאי שמדי רבנן צריך בדיקת עד. אבל במצב כזה שזה בעצם... אתה עושה אותה על בעלה. כן, אתה עושה אותה על בעלה, וזה עיגון גדול. אז בזה אנחנו לא נגיד... בזה נגיד שחכמים לא החמירו. בזה נסמוך על דין תורה, ואם היא פוסקת במחשבה, זה בסדר. אמנם, החתם סופר מסייג את זה. הוא אומר, זה דווקא... אם המכה הייתה לפני שהיא ראתה דם נידות. אבל אם, למה? כי במקרה כזה, זה שאני מתאמה אותה, זה בגלל הסברה בשד וסתה, זה בגלל הסברה שבכי לעולם לא תראה. אתם זוכרים את הסברה שראינו בסימן קפ"ז. אז בשביל הסברה שלא תראה אני מחמיר, אחר כך אני מקל בגלל הסברה של הנודע ביהודה. אז זיכרון יוסף המפורסם, שים בנגלות, הוא אומר לא, בכל מקרה אפשר לסמוך על הנודע ביהודה, ובלבד שעברו עליה רוב ימים. כלומר, אם היא רגילה לראות 5 ימים כל הזמן, עברו עליה 5 ימים, היא יכולה לפסוק בטהרה במחשבה. למה? כי פה יש לי בירור של מה? איזה בירור יש לי פה? בירור הרוב. הרוב מברר מן התורה שהיא פסקה מלראות, ואני סומך על הבירור של הרוב מן התורה שהיא פסקה מלראות במקום עיגון כדי להתיר אותה לבעלה, גם אם המכה הראה לאחר שהתחילה לראות דם נידות. בסדר? זה שלושת השיטות. לפני. רגע, אז חתם סופר אומר, היא הייתה, לפני כן היא הייתה טהורה. טימאתי אותה בשעת וסתה בכוח הסברה של תוספות וכי לעולם לא תראה, לכן טימאתי אותה מצד סברה. אחר כך אני מקל עליה. אבל אם היא התחילה לראות והייתה בעצם בחזקת טומאה כשראיתה את המכה, בזה אני לא אקל, אומר חתם סופר. אז יכול להיות שאני אקל אף לזה. למה? זה לא תלוי בזמן? החתם סופר לא הזכיר, אבל זה משהו מעניין האמת, כי החתם סופר בחידושים הסכים לזיכרון יוסף, בחידושים, אבל בתשובה הוא לא הזכיר את ההסברה הזאת. כי שם, וכי לעולם לא תפסיק לראות, זה סוגיה של קוף וזית, וכי לעולם לא תראה. לא, אני אומר, עכשיו, החתם סופר, מה זה תלוי? יש לו חזקת טומאה, הוא לא הכיר. לפי השולחן אנחנו תולים גם משעת ויסתה במכה, לא? כן. אז כל הדיון זה לא בדעת השולחן הערוך. כן ולא. כן, נכון, לפי השולחן הערוך נכון. אתה צודק, לפי השולחן הערוך נכון. אבל גם הפוסקים הספרדים, הזכרנו אז, לא כולם הלכו עם השולחן הערוך עד הסוף. נדע, הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, הפסק שמע כמו אשכול. שזה תלוי עם אישה ששתה וסת, אישה ששתה וסת. טוב. תסתכלו בקופי זין. עכשיו,
אני רק הזכרתי את זה רק כדרך אגב, בנושא הזה שלנו, של ההפסק טעם. הרב, האמת שיש פה תמיד יוסף הזה, שממנו מוכח שאפשר להרגיש שפסקו הדמים. כותב אף הפי שירגיש שפסקו דמיה, לעולם בחזקי תרומה. מה רואים? שיכולה להרגיש שפסקו דמיה. נכון. זאת אומרת שיש הפסק כזאת דבר. נכון. זה מה ששאלתי מקודם. נכון. אבל היום אתה לא מרגיש על דבר כזה. תראו. היום אם אתה תגיד למי שתחשבי שאין לך דם, למה היא מרגישה פעם דם? אז כמובן, תלוי מה זה הרגשה. אני מרגישה מה שזה זיוות הדם, אז יש מקום לומר שהיא מרגישה. ועכשיו היא מרגישה שהיא מפסיק לזות. אבל הפוסקים אמרו שזה לא. גם מי שמרגיש את זה, הפוסקים אמרו שזה לא. אני יודע מי יודע, שפה הוא מדבר, הוא חושב שזה כן. אבל גם זה הרב זרק הזיווה הגדולה, ההתחלה. כן. בסוף לא מרגישים את כל הראייה. טוב, בסדר. תראה, הפוסקים כתבו את זה בשעת הדוחק גדול מאוד, כן? זה לא מדובר על... כן, זה גדול לעולם שהתעסקו בשאלות האלה, כאשר היה באמת... שעת הדוחה גדול, וכולם יודעים שזה קשה להתיר את זה, כי צריך ריכוז מאוד גבוה. כן, זה לא ששמר, בסדר גמור, לא מרגיש כלום וזהו. צריך ריכוז גדול. טוב, עד כאן סעיף א'. לא עדיף אבל נגיד רופא, בדיקה. לא, רבותיי, כל זה היום אני לא דן ב... אני דן פה בצד התיאורטי, היום ברוך השם, לרוב הדברים האלה יש לנו פתרונות מאוד פשוטים. הולכים לרופא, כן? הוא אומר, בדיוק מאיפה הדם בא, מה מכה, בודקים את הדם שיוצא מהרחם. לפעמים יש בעיה אם זה מכה בתוך הרחם עצמו. גם אפשר להפסיק גם עם כל מיני דרכים. יש כל מיני דרכים היום, כן, ברוך השם. הרבה פחות... קריטי היום הדברים האלה, אם כי לפעמים זה קורה, כן? למשל, חס וחלילה, אם יש באמת מכה או מחלה בתוך הרחם, אז יש דימומים מהרחם בלתי פוסקים, ואז נזקקים לדברים האלה. טוב, עד כאן סעיף. אבל זה לא רב, זה לא כל רב, אבל שחלטתי בכסדה. לא, זה לא דברים שככה... גיא, עם תעודה של שאול זה. סעיף. סייבה. ראתה יום אחד בלבד, כן? ראתה יום אחד בלבד, אז אנחנו, השולחן ערוך פוסק, שבמקרה כזה צריכה מוך, כן? בבין השמשות. כלומר, השולחן ערוך פסק כמו מי, כמו איזה שיטה. שיטת ה... יש מחמירים שברמב"ן, כן? שביום ראשון, היא צריכה ידיו בין עיני הכל בין השמשות. אומר הרמ"א, יש מקילים אם היא פסקה מן המנחה ולמעלה. כלומר, כמו מי? כמו יש רבותינו שברשב"א. כן, שברשב"א. עכשיו, מה נפקא מינה בדברים האלה? הרי אש"ח מביא, לכאורה, אומר אש"ח, אין נפקא מינה, הרי כולנו נוהגים שמהרגע שאישה מתחילה לראות וסת, אז לא משנה כמה ימים היא רואה, לעולם אנחנו לא אומרים לה לפסוק בטהרה לפני היום הרביעי או היום החמישי. אז פוסקת באותו יום שהיא רואה, אין מציאות כזאת. אומרים כן, יש מציאות כזאת, זה המדען המלך מביא את המציאות. זה אישה שפסקה בטהרה, והתחילה לספור ביום שני, שלישי, רביעי, פתאום ביום הרביעי רואה כתם או דם. אז במקרה כזה, היא פוסקת באותו יום בערב. אומר, במקרה זה יש נפקא מינה. למה? במקרה זה יש נפקא מינה, כי לפי שיטת המחבר במקרה זה היא חייבת מור דחוק מן הדין. ולפי הרמ"א, מספיק לה הפסק מן המנחול מעלה. זה בעצם הנפקא מינה המציאותית, באיזה מקרה יש לנו נפקא מינה. כלומר, כשאנחנו באה אישה, דיני השבעה נקיים, ומביאה לנו בדיקה, שהבדיקה הזאת סותרת את השבעה נקיים, אז במקרה כזה צריכים להגיד לה לעשות, לעשות מור דחוק, כן? או לכל הפחות, עכשיו או לכל הפחות, לעשות סמוך, הפסק סמוך לבין השמשות. למה אני אומר לכל הפחות? כי הרב עובדיה כותב שגם השולחן ערוך שכתב פה
שצריכה, זה צריכה לכתחילה. בדיעבד, בשעת הדוחק זה גם מותר, שהרי השולחן ערוך כתב בעצמו בכללי הפסיקה שלו, יודעים שהשולחן ערוך כללי פסיקה, אז הוא כתב בכללי הפסיקה שלו, שכל פעם שכתוב צריך, זה רק לכתחילה, זה לא מעכב. ולכן, גם השולחן, זה גם הגיוני גם בסוגיה, כן? פשוט, פשוט הסוגיה ש... כמו הרשב"א בעצם, כן? למה? אז מה אומר שזה היה באמינא? זה סוגיה שלו, שמה? שאלה פתוח. פשט הסוגיה. הסברת הסוגיה זה כמו הרשב"א. מה? למה לראות אתכם? פשט הסוגיה. אומרת הגמרא שרבי בעצם סבר ככה. עכשיו אתה כבר אומרת מה הייתה הווה אמינא של רבי. מעיינה פתוח, נכון, אבל היא שואלת, היא שואלת מה לי שחרית, מה לי מלכור מעלה. כלומר, סוברת של בעיה זה מלכור. זה הרבה יותר רגעי מר בחוק, אם אתה תופס שיש פה מעיין פתוח. אבל הגמרא לא אומרת ככה, הגמרא תופסת של הלכה כמנן כחכמים. זה, מותר לשחרית אפילו. נו, נכון. לכן אני אומר שכל מה שאנחנו עושים פה... ופה גם העובד יום, שזה הלכה תחייה, זה רק ואין מור דחוק ואין נשמשות. כן, כי פה אתה לא רוצה להיכנע, אתה... בסדר, עד כמה אתה... יש רמה. כן, אני רק אומר שזה הגיוני מאוד להקל בזה. מה שאמרתי רק שזה הגיוני להקל בזה. לא אמרתי להקל יותר מהרמה, אבל אמרתי שזה הגיוני להקל כמו הרמה. כן? סוף סוף, דברי הרשב"א בסוגיה... אתה יכול לסכם להלכה מה קורה עם... זהו, אז עוד פעם, לפי השולחן ערוך, לכתחילה מור דחוק ביום ראשון שהיא פוסקת, מתי זה קורה הדבר הזה? כשהיא רואה בעצם בתוך השבעניקים. אמרנו, דווקא מנהל מעשה. אישה באה עם עד בדיקה בעייתי, אפשר, צריכים להגיד לה לכתחילה, לפסוק במוח דחוק. היא רגישה, היא לא יכולה, שאת הדחק, לא יודע מה. מן המנחה עול מעלה. בסדר? השף עוד כתב שאם הטומאה היא טומאת כתם, כן? למשל, בתוך השבעה נקיים היא ראתה כתם, במקרה זה אפשר לכתחילה להגיד לה לפסוק מן המנחה ולמעלה ולא להצריך אותה מוך דחוק. טוב, זה דין שחשוב לזכור אותו דווקא מנה למעשה. סעיף ג' ביום שפסקה מלראות ובודקת עצמה כאמור, אז תלבש בגד נקי מקטנים. אז מה קורה? אישה פסקה בטהרה, היא עשתה עד, העד נקי, עשתה מוך, המוך נקי, הכל יפה, הכל טוב. מה היא עושה? אז אמור דפי כתב שמנהג ישראל שהיא לובשת בגדים לבנים. הראש כתב בהלכות שלו שהיא צריכה ללבוש בגדים הבדוקים מקטמים. השולחן ערוך העתיק לשון הראש, הרמ"א העתיק את לשון המרדכי. עכשיו, תורת השלמים כתב, תורת השלמים בחוכמת אדם, בשולחן ערוך, הם כתבו שמה שהרמ"א כתב שצריכה ללבוש לבנים זה דין מעכב, זה חייב ככה, אין להקל בזה. אבל המילה צדקה כותב לא נכון. לא נכון, זה מינה כשר. זה נכון, זה טוב, אבל אם אי אפשר, אין בעיה. כן? וכן, בטהרת הבית הוא פוסק ככה, מסיבה פשוטה, אומר מרן, כן? הוא הזכיר את המרדכי, אבל הוא לא פסק אותו. הוא פסק רק את הדין שצריך להיות נקי מכתמים. אז ודאי שבשיטת מרן זה בסדר. וגם לבשיטת הרמ"א, פשוט הלשון שזה רק מנהג כשר, לא שזה מעכב. תורת השלמים, הוא כותב שמותר לה לטבול, מותר לה לטבול, אם היא לא לבשה. מה? תורת השלמים אומר שהיא מותרת לטבול, לכתחילה אין לשמות את המנהג. אם היא לא לבשה... אני מדבר על סיפקת הנחה, תורת השלמים סיפקת הנחה. הוא כותב... הוא כותב, וגם צריך להיות נקניין שכדי ניכר בה. הוא דיבר על ור, הוא דיבר על ור. דיברתי על ור. כן. ממש שזה לא. אתה ממש שזה מעכב. כן. מותרת לצדק. זה לא, אתה מדבר, האם זה מעכב את הטבילה?
זה אתה מדבר. אני אסביר, אתה צודק, אתה צודק, אני לא יודע את זה בלשוני. כשאני אומר אני מעכב, כלומר אין להקל בזה. אין להתיר לאישה לדבוש צבעוני. צבעוני, זה הכוונה. אז אם היא לא לבשה, אבל היא לא לבשה, לא תקבל יותר מרב, זה הכוונה. היא לא קיבלה, אתה לא יכול אתה להגיד לאישה, את לא חייבת ללבוש צבעונים. את לא חייבת ללבוש לבנים, כן? לפי המעיט צדקה, אתה יכול להגיד לאישה, את לא חייבת ללבוש לבנים. לכתחילה. עכשיו, מה נפקא מינה בזה? זה הרב עובדיה, הלכות משה גם כן כותב ככה, כלומר גם ספרדים אשכנזים, כותבים שאישה שמרבה לראות בכתבים, וכל פעם יש לה שאלות, וכל פעם היא נפסלת, אפשר להגיד לה, אפילו בשבעה נקיים, ללבוש צבעונים. כן, אבל יש פוסקים שלא מתאים. כמו שאמרתם, אין צדקה, זה מין צדקה? לא, מין צדקה, הוא מסכים שהמנהג שכתוב ברמ"א זה מנהג כשר. רק הוא אומר שאם יש צורך מקיים. זה הנקודה. כן? זאת אומרת, זה חשוב לדינה, כן? נשים שיש להם כתבים, כן? אז רואים שכל הזמן זה חוזר. אז לכתחילה מורים לכלה, תלבשי לבנים, כן? מורים לאישה, תלבשי לבנים. רואים שיש הכתבים כתבים, אז אומרים לה, טוב, תלבשי צבעוני. זה אפשר להורות לה ככה לדינה. בסדר? אבל לא להורות ככה, הנקודה היא לא להורות ככה... כן, לא להורות ככה מיד. צריך להורות ללבוש לבנים, זה הנקודה. יש פוסקים בעצם, התורה שלנו, חומת אדם והשם משיב, אמרו לו, אל תורא כך, אל תורא כך. אתה לא רשאי להורות נגד נגד המנהג. אבל מי שבדרך ואין לה בגדים, אז... אז רגע, שנייה. אני מתייחס לזה עוד מעט. עכשיו, אתה צודק, האמת, זה פה המקום להתייחס לזה, נכון. כן, הרי מה כתב בסוף הדברים שלו, בשם האגור, שאישה שהיא בדרך תלבש בגדים נקיים והוא לא יצריך שם לבנים. אז הפוסקים האלה הבינו שדווקא בדרך, כלומר דווקא כשאין ברירה, אין ברירה מציאותית. אז למה נתיר לה אחר כך לטבול? גם נורא לה שהיא לא חייבת ל... זה לא, כלומר, היא בדרך אין ברירה, זה בדיוק, זה בדרך זה אין ברירה. אבל אם יש ברירה... יש לי הרב שואל, זה לא בקטנים, אז גידו לה לכי תקני לבנים ב... אבל הדרך של פעם זה לא הדרך של היום. לא, אני שואל לגבי היום, בגלל זה אני שואל לגבי... היום, לכן היום, לפי אותם, זה בדיוק על השמה הסברתי. לפי אותם הפוסקים, היום, אין דבר כזה שתגיד לאישה תלבשי לבנים, תלבשי צבעוני. למה? הוא כתב רק בשעת הדחק. לקטנים זה כן, אבל לא בגלל שאין לה. אז אומרים, מה זה שעת הדחק? כלומר, אין ברירה. אין. כלומר, לפי הדרך של הרמ"א, זאת אומרת, אם אתה לא מתיר ללבוש צבעוני, בעצם אתה לא מתיר לה להתחיל לספור. כן? אבל אם היא יכולה לספור, אז יש לה כתמים, זו בעיה שלה. בשביל זה שמים לבנים. כדי לראות את הכתמים. כן? אז... הרי זה הסיבה ששמים לבנים, כדי לראות את הכתמים, לראות את הכתמים, כן? אז לפי אותם הפוסקים, חייבת ללבוש לבנים, כן? לפי המצדקה, כתוב בשולחן ערוך, בדוק ונקי, זה מה שצריך. הרב, אישה שהיא בדרך, ואין לה בגדים, אז היא נגיד נוהגים לא לכבס בכל המועד, ואין לה בגדים, לבנים. כן. ואז היא צריכה לעשות כביסה בשביל זה. השאלה אם זה נקרא... עדיף לה ללבוש צבעוני ולא... יש איזו התייחסות בהלכות חול המועד. כן, אני זוכר שדנים בזה בהלכות חול המועד. כתוב שקטנים שאין להם בגדים, אפשר לכבס בשבילם. לא, השאלה היא לא. כמה שזכור לי, יש רמ"א שאומר שאפשר. עד כמה שזכור לי... לכבס או ללבוש צבעוני? לא, לכבס. אני חושב שהוא מדמ... בהלכות יוסף אני חושב שהוא מתיר. אני חושב שהוא מדמים את זה, אני חושב, זה כמו בגדה קטני ומגבות, כי זה עלול להתלכלך. כן, עכשיו אני חושב. לאף אחד לא מתאים ללבוש צבעוני. לא, אני שואל. אני שואל עכשיו בדין לכל המועד. אתה לא שואל עכשיו. לא, אין לך בגדים. שאלה בדין לכל המועד עכשיו. לא, זה שאלה בכל המועד.
לא, כי מדיף, כי אם נתיר לה לתפוס צבעוני, אז לא תצטרך לחבס. כן, הבנתי את השאלה. אז עולה, כמו שתחול לי הפוסקים אומרים, שיהיה זה די מילה, נכון, איך התחילה, אז מחפשים. טוב, עכשיו, כתוב גם כן בשולחן ערוך, ברמה, סליחה, שהיא צריכה לרחוץ, כן? אז הרמה כתב כן, על פי המורדכי, שהמנהג הוא לרחוץ את כל הגוף. אז השיעורי טהרה, כן? ושהכל פנים, הכל פנים, אם לא יכול לרחוץ את כל הגוף, שלפחות ישטוף את אותו המקום. אז השיעורי טהרה כתב שבדיעבד, גם אם לא שטפה את אותו המקום, זה גם בסדר. זה גם בסדר. וגם פה, יש פוסקים שאומרים שזה לא נכון, ואין להקל בדבר הזה. מה? סדרתרם, יש לך לשתוק למקום. כן, יש, כן, יש לנו מישהי, נכון, בגלל סדרתרם. עכשיו, גם פה, סתימת מרן, שאין בזה בכלל צורך, כי הוא לא כדאי בכלל שזה לחוץ, כן? ובוודאי אם כן, שיש לנו לסמוך כדי להקל בדבר הזה. אם כי, לכתחילה, זה פשוט עצה טובה לחוץ. כדי שלא יהיה שאריות מימי הנידות. דבר אחרון פה בסעיף הזה, זה דברי האגור. האגור כתב שאישה שהיא בדרך והיא לא יכולה לחוץ. אז פשוט היא תלבש בגדים נקיים ודוקים. עכשיו, השואל הוא משיב ואמר, שם כתבו, שהדין הזה הוא לעיכובה. כלומר, היא חייבת ללבוש בגדים בדוקים, כי אם היא לא תלבש בגד בדוק, אני לא אקל לתלות את הכתמים שנמצאים בבגד מימי הנידה. אני אגיד שהכתמים האלה הם מעכשיו. ככה כתוב הרמ"א? כתוב באגור, כתוב באגור, כן? אני קורא את הלשון. אבל בשעת הדוחה, כגון אישה הולכת בדרך ואין לה בגדים, תוכל לתבור של הנקיים רק שהחלוק יהיה לה כי הוא בדוק מידה. כלומר, זה תנאי בל יעבור. ככה הבינו. אבל המעיל צדקה, הוא אומר, לא נכון, זה לכתחילה. ודאי שאם זה כל מה שיש לה, והיא בדקה את הבגד הזה, אז לא רק שהיא יכולה ללבוש את הבגד הזה, אלא היא גם תוכל לתלות את הכתמים בכתמים שהיו מימי הנידות. עכשיו, המעיל צדקה הזה הוא בפדש. בפדש הוא כתב בשם המעיל צדקה שזה רק בא אחרי שלושה ימים ראשונים. בשלושה ימים הראשונים אנחנו לא תולים בכתמים כשיטת הרמ"א, כן? הרב עובדיה כשהוא הביא את הדין הזה הוא השמיט את, את הנושא הזה של שלושה ימים, אבל זה לשיטת, זה לשיטת מרן שאין הבדל בין שלושה ימים הראשונים משאר הימים. זאת השם נראה את הנושא של שלושה ימים וזאת השם בעתיד, אבל באופן כללי שיטת הרמ"א שבשלושה ימים הראשונים מחמירים יותר. הוא מצליח אבל שיהיה לצביעות עין למעיל צדקה. מה? הוא מצליח שיהיה לצביעות עין בכתבים שלפני כן, זה לא סתם. זה תחילת המעיל צדקה. אבל אם תסתכל בסוף הפדש, הוא מביא שבלא צביעות עין היא לא תוכל להקל בשלושה ימים הראשונים. שורה אחרונה של הפדש בנושא הזה, תקרא. כן, אם נכחה הזאת, אבל גם אין להם בצביעות עין, אין דברים שהם ממעיל צדקה, כיוון שהם שלושה ימים ראשונים. או, כן, של שלושה ימים ראשונים. אבל מה שמה, הוא הביא שלוש ספקות, הוא מספק השני, הוא יצריך לצאת. אז הבנתי. בשלושה ימים הראשונים. זה מה שכתוב בפנים. כיוון שזה שלושה ימים ראשונים. בגלל בשלושה ימים הראשונים הוא לא תולה. אבל אם זה לא השלושה ימים הראשונים, הוא היה תולה. זה המעיל צדקה, כן? ובאמת, טוב, ברוך השם, הדברים האלה היום לא כל כך מציאותיים. יש שפע, אבל לפעמים זה קורה. לפעמים זה קורה. ואז לפי המעיל צדקה באמת אפשר להקל בדבר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.